היי, בגלה. שלום אחי, בגלה אולי סתם? לא, לא, אני... אתה יודע איפה הים? הים... בגלה, אתה רואה את האוטובוס פה? כן. אם אני לא טועה, ישר וימינה. ישר וימינה? כן, כן. תודה. ביי, תודה. בגלך, בגלה. היי מתוקה, כן, כן נסיכה, לא, כן, נתקעתי קצת במשרד. טוב, נה, נדחה את זה קצת לערב? טוב, סליחה מתוקה, נסיכה שם. טוב, אני אדבר איתה. ביי מרק, ביי. אתה רוצה? אתה בסדר? כן. צריך עזרה? לא, לא, תודה. בטוח? כן, כן, תודה.